אז אנחנו מדברים פה על צמיחה מ-100, 150, סדר גודל שהיית, למיליון, זאת אומרת, פי 10. כמעט פי 10. פי 10, חד משמעית. פי 10, זה מטורף. טוב חברים, אנחנו פה עם איתמר האלוף. איתמר, מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. חברים, אחד מהקייס סטאדי הכי מרתקים שאנחנו הולכים לעשות, נכון? אוקיי, אם אתה אומר. אני אומר בוודאות. חד משמעית, אתה יודע, אנחנו פוגשים, לאורך השנים יצא לנו לפגוש הרבה יזמים והרבה בעלי עסקים, הרבה חווים פריצות דרך משמעותיות, אבל אני חושבת שאתה אחד מהקייס סטאדיז, שכשאני הגדרתי מה זה סופרסטאר, כן. אתה ההגדרה לזה. אוקיי. באמת. כי הפריצת דרך שאתה עשית, ואתה ההוכחה מבחינתי לאנשים, בדיוק דיברתי על זה היום עם חבר'ה שלנו באיזה מחלקה בפרויקט LDB במחלקה העסקית, אתה ההוכחה שאפשר לעשות פריצת דרך מאוד מאוד גדולה בפרק זמן מאוד קצר. אם עובדים נכון. בדיוק. נכון, ואם לוקחים את הכל גם לקצה, כן? בסדר, בשורה התחתונה באמת כאילו המתכון עובד, אין מה לעשות. שבאתי ושמעתי את ההצעה וכולי, אני מאוד התרשמתי והכל, היה לי את הבלבלות האלה, איך זה הולך לקרות ואיך הכל, אבל אין ספק שהמתכון הזה עובד ועובד טוב, כאילו... אז בוא נחזור אחורה, בדיוק. בוא נדבר מספרים. כן. תספר לנו. אז החברה קיימת בערך 6 שנים. מה אני עושה? החברה שלנו מתמחה בכל תחום מיזוג האוויר, גם למגזר הפרטי וגם למגזר הציבורי, העסקי, אפשר לומר. כאשר החברה קיימת כבר בערך 6 שנים, כן? אני הקמתי אותה מיד שהשתחררתי מהצבא. במטרה לקחת כמובן את הדבר הזה של המיזוג, שזה מאוד מאוד בער בי כל החיים שלי, ואני מאוד אוהב את התחום הזה שהתחלתי בו מגיל מאוד מאוד צעיר, מגיל 14, בעקבות המשפחה, הדודים וכו', לקחת אותו כמה צעדים קדימה ובצעדים מאוד מאוד משמעותיים, ולבחור באמת את הסוג לקוחות שהיום אפשר לומר שאני לא שמה ב100%, אבל אין ספק שאני בצעדי ענק לכיוון אותם לקוחות. והעסק מתמחה, כמו שהתחלתי לומר, זה בעצם המגזר הפרטי והעסקי, זה כל תחום התכנון, ייעוץ, הספקה והתקנה של מערכות מיזוג מהמתקדמות בעולם. זהו, זה... בוא נדבר קצת מספרים. יאללה. לפני שנכנסת פה לתהליך, קודם כל את הסופרסטאר שלנו. עשית פה תהליך של סופרסטאר, ולפני התהליך, על איזה מספרים עמדת לפני, ואיפה אתה עומד היום? אוקיי, אז מאוד פשוט. זה כאילו בשנה הראשונה זה היה לכיוון ה-60,000 שקל בחודש, מחזורים כאלה. שנה שנייה הגעתי ל-150 בחודש, 200, היום בשנת, אפשר לקרוא לזה, אנחנו ב-2025, אבל אם מסתכל רגע 2024, כי אנחנו רק בתחילת השנה, אז 2024 שאני החלטתי לעשות את הצעד הזה ולהגיע באמת לייעוץ עסקי, שאז שהגעתי אליכם, אמרתי לכם, אני הגעתי לאיזושהי תקרה זכוכית מבחינתי, ורציתי לפרוץ אותה, אז עמדתי על מחזור של בערך 300,000 שקל בחודש. זה השיא שהצלחת להגיע אליו. זה השיא שהגעתי אליו, ועם זה, כלומר, כמו שאמרתי, הייתי באיזושהי תקרה זכוכית, ולא ידעתי מכאן איך לפרוץ אותה. ואני בן אדם שחוקר ולומד וזה, ובכל זאת, לא הבנתי איך אני הולך לעשות את זה בצורה כזאת משמעותית. וזה מדהים, כאילו, הגעתי אליכם מתי? באזור מאי, משהו כזה. סוף מאי כזה. באזור מאי, ואנחנו היום נמצאים כאילו בתחילת 2025, תהליך של כמה? חצי שנה, 7 חודשים, ודע לך מילואים באמצע. הרבה מילואים באמצע, בשנת 2024, הרבה מנותק קשר מהצוות, מהעובדים, מהליווי וכולי, ובשורה התחתונה, בחודש האחרון, כלומר, מאז שהתחלתי להניע את כל הגלגל, שסיימנו, נקרא לזה, את כל הבסיס, את כל התשתיות של ההקמה של הדבר הזה, אז חודש ראשון מחזור עסקאות של 1,000,000 שקל. זה מטורף. דצמבר, 24. זה מטורף! כן, והיום אנחנו בתחילת החודש, אנחנו רק כמה, ב-9 לחודש של ינואר. 25. אתה כבר חצי מיליון. חצי מיליון, תחילת חודש. כלומר, אני לא יודע לאיפה זה יגיע, סוף החודש. מטורף. וואו. מטורף, כן. מטורף. ומהרגע שהקמפיין עלה, באם, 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 באם. פשוט ככה. כן, הקמפיין עלה בחודש 10, בסדר, באזור החגים, ופשוט מטורף. מטורף. אז בוא נדבר על זה, בוא נפרק את זה. קודם כל אתה הוכחה חיה לזה שאומרים, אפשר לשלש את העסק
וגם כשבאת, לא היית ב-300, 300 זה היה הפיק שלך, נכון. אבל היית בכמה חודשים קצת יותר חלשים לפני זה. חד משמעית, כן. נכון? כשאנחנו מסתכלים על 300 זה כאילו החודש הכי חזק. הכי חזק בכל התקופה של הפעילות אי פעם. בדיוק, כן. כן. אז אנחנו מדברים פה על צמיחה מ-100, 150, סדר גודל שהיית, למיליון, זאת אומרת, פי 10. כמעט פי 10. פי 10, חד משמעית. פי 10, זה מטורף. כן. זאת אומרת, כמו שאמרתי בהתחלה, קודם כל אני חושבת שאיתמר זה ההוכחה לזה שזה אפשרי. זאת אומרת, הנה עוד הוכחה חיה שניתן לייצר בפרק זמן קצר פי 10 בעסק במחזור החודשי. אתה יודע שאולי עכשיו אנשים צופים בזה, ואומרים, הוא שתול, שילמו לו, הוא לא אמיתי, אין דבר כזה. לא, תקשיבו, אני רוצה להגיד משהו, ואמרתי לכם את זה גם בהתחלה. אני, לפני שהגעתי אליכם, עשיתי סקר שוק, הייתי בפגישות, אחד על אחד, עם אולי 15 יועצים עסקיים, מהטובים בישראל, בסדר? מאלה שמפרסמים המון, וגם מאלה שגם לא מפרסמים, באמת מהטובים, וחקרתי על כל אחד וזה, וישבתי ממש באופן אישי עם כל אחד, ורציתי לשמוע את מה שנקרא, את התוכנית העסקית שהוא מציע, ובשורה התחתונה, שאני הגעתי אליכם, וואלה, הרגיש לי משהו אחר. כלומר, המעטפת הקונספט של המעטפת עצמה, שאתם הצעתם לי, בסדר? היא פשוט קנתה אותי. אני לא שתול ולא כלום, זה פשוט, ואני יכול לומר שבסוף עם עבודה קשה. לגמרי. ועם מה שנקרא, ברח לי המילה, עבודה קשה עם אסטרטגיה, בסוף זה עובד, זה פשוט מתכון, בסדר? זה מתכון שעובד מהשלב של האפיון העסקי הראשוני שעשינו, ועד לתמצית אפיון, ואחרי זה המנטורית רוחב שעבדה איתי, אוקיי? ושעבדנו על כל השלבים עצמם, איך לבנות את התוכנה שהעסק יהיה מנוהל בה, וכל המעטפת, והפרסום, והשיווק, והמחירות עצמם, והיא בנתה איתי את הכוח אדם של החברה, ואיך לגייס כוח אדם, פשוט מעטפת מקצה לקצה, כל הדבר הזה, עם עבודה קשה, בסוף ישתלם. וזה, אין פה בכלל ספק. מדהים. כן, אני רוצה להגיד על זה משהו, כי הזכרת מקודם את המילה קמפיין. כן. והרבה פעמים אנשים, אנחנו מעבירים תכנים כל יום לאנשי עסקים, ולאנשים שבאים עם המחשבה שאם הם יוציאו קמפיין, כשלעצמו, הוא מה שבהכרח יהיה הדבר שיגרום לעסק לגדול בסקיילים כאלה. אבל זה לא רק, כי איתמר עכשיו אמר בדיוק את מה שאנחנו, זה המשנה שלנו. ייעוץ עסקי, ובסוף מה שנעשה כאן ומה שאנחנו עושים עם עסקים, זה מעטפת שהיא מקצה לקצה. זאת אומרת, הקמפיין הוא רק נקודת ציון מתוך דרך שהיא מהולה בהרבה דברים נוספים. זה לא מספיק, אני אומרת את זה תמיד לבעלי עסקים שמגיעים, זה לא מספיק לקחת קמפיינר. זה הדבר הכי חשוב, לדעתי, זה הדבר הכי חשוב בזה שקיבלתי את זה מבחם, זה את המעטפת הזאת, כמו שאמרתי, כי בשאר המקומות שהייתי איתם וכולי, כולם הציעו ייעוץ עסקי, בוא, תראה לי את הדוח השנתי שלך, ניתחו לי את המספרים וכולי, בוא, בסוף תוצאות, כלומר, איך אני מביא את עצמי מכאן לכאן? והמעטפת הזאת, זה באמת מה שניצח את כל הדבר הזה. בוא נפרק את המעטפת הזאת רגע, בוא נראה ממה היא עשויה, כי אנשים עכשיו יושבים והם בהלם. כאילו, מה זאת אומרת? איך אתה מצמיח עסק מ-100,000 ממוצע לפתאום מיליון, ואנחנו ב9 לחודש, 500,000, כאילו אתה יכול לסיים את החודש הזה? גם בשתיים, ואני חושב שאם לא היה לנו את המילואים והמלחמה בשנת 2024, אני הייתי כבר במחזור, אנחנו הצבנו יעד של 10 מיליון שקל. נכון. ואני חושב שהיינו יכולים כבר להיות בהרבה יותר ממיליון שקל, אבל כן, היה את האתגרים של המלחמה וכולי, אבל... אז בוא נפרק את הדבר הזה שנקרא מעטפת, כי כשאנחנו מתחילים, אנחנו קודם כל מסתכלים, יש לך פעילות קיימת מסוימת שאתה עושה, יש כל מיני שירותים שאתה יודע לתת, כל אחד בסדרי גודל אחרים. קודם כל אנחנו צריכים לפרק איפה אנחנו רוצים לשים את הפוקוס בפעילות העסקית, ואם אתה זוכר, אמרתי לך בהתחלה, המטרה שלנו בליווי עסקי, כשאנחנו בסוף רוצים להגדיל הכנסה, זה לא לעשות את כל ה-nice to have, את כל המיליון דברים שאפשר לעשות, ואני אסמן וי, עשיתי את זה, בניתי אתר, עשיתי כל מיני דברים, אלא לייצר את אותו נתיב שבסוף מוביל אותנו לתוצאה. נכון. שזה הדבר הראשוני שהוא הכי חשוב. אוקיי. אני חושבת שאחד הדברים שהיו אצל איתמר, זה שהוא גם הגיע באמת עם איזושהי תקרת זכוכית בהיבט של ההכנסה, אבל היה שם אתגרים, אחד שהוא היה בעצם עושה את כל הכובעים. נכון. זה היה אחד הדברים העיקריים. זאת אומרת, אי אפשר כבר היה לנשום, כי אתה היית עושה הכל. מה המצב היום? וואי, היום זה...
בעקבות התהליך שעברנו, אז פירקנו כמובן את כל האחריות למאוד מאוד, אתה יודע, כמו שאמרת, כובעים, חילקתי אותם. עשינו גיוס של כוח אדם, גם של מפקח עבודה ומנהל עבודה, ויועצים עסקיים שהכשרתי במהלך התקופה הזאת. והיום זה מסודר בצורה כזאת היום זה מסודר בצורה כזאת שאני המנכ"ל, אני פשוט מנהל את כל הדבר הזה מלמעלה, כאשר יש יועצי מחירות, שאצלנו זה נקרא יועצי מיזוג, אנחנו פחות משתמשים ביועצי מחירות, זה קודם כל יועץ מיזוג, שהוא בעצם האסטרטגיה עצמה, שהיום לקוח יושב עם יועץ מיזוג בפגישה ראשונית בזום, בשעה, שעה וחצי, שהיועץ מייעץ לו שם ופותח לו ונותן לו המון ידע וכולי, זה משהו שבפני עצמו הוא פסיכי. אני אישית הייתי צריך פעם להגיע, מה זה פעם? שלפני שהייתי בדבר הזה הייתי מגיע פיזית ללקוח, יושב איתו בשטח, זה מבזבז המון זמן, המון אנרגיה הרבה פעמים, ולרוב הייתי סתם מבזבז את הזמן הזה, כי זה לא היה קורה מזה שום עסקאות. היום שהתהליך הוא מאוד מזוכח, וכל אחד הוא בתחום שלו טוב בו, בסדר? אז זה פשוט קורה בצורה מדהימה הדבר הזה. אז זה יועצים עסקיים, ואחרי זה מיועץ עסקי שמוכר את החבילה המתאימה לאותו לקוח, את אותו שירות ללקוח, זה עובר ישר למחלקה של מנהל עבודה, שהוא לוקח את כל הדבר הזה ומכניס את זה לתכנון, ומכניס את הפרויקט לביצוע, מה שנקרא, והוא אחראי על כל השלבי הביצוע, כאשר הכל עובד היום בתוך מערכת מטורפת של מאנדיי, שאתם המלצתם לי, שבנינו אותה עם מתכנתים וכולי, שהדבר הזה, אני קורא לזה פס ייצור, פשוט משלב המחירה ועד שלב העבודה והשימור הלקוחות, שזה לא היה פשוט. וזה היה החזון. זאת אומרת, אם אתם חוזרים למסמך אסטרטגיה הראשון של שלושתנו, הדברים היו שני מטרות עיקריות, גם כמובן במקרו לפרוץ את התקרת זכוכית, אבל להציל מאיתמר את כל הכובעים ולבנות מערכת של כוח אדם שיודעת לפעול כמו מכונה, והדבר השני היה לנהל את כל הדאטה ב-CRM מסודר, שהגעת עם הרבה בלגן, והיה חלום, זה היה החלום, ואתה לא מבין כמה זה מרגש אותי. אני יכול לתת דוגמה רק מהבוקר, היה איזה בעיה באחד הפרויקטים שאנחנו מבצעים, זה פרויקט שכמובן חלק ממה שנסגר מהקמפיין האחרון, פרויקט מאוד גדול, פה שאנחנו עושים בראשון לציון, פרויקט של מחסן תעשייתי של 400 מטר, משהו פסיכי כאילו מבחינת למזג אותו בצורה מאוד אסטרטגית וכולי. היה איזה בעיה מאוד קונקרטית שם בעניין של התכנון של התעלה וכולי, אני בדרך כלל הייתי מתערב בזה, הייתי שם, כלומר, הייתי צריך להגיע, מנהל עבודה קיבל טלפון, הגיע במקום לשם, פתר את הבעיה מול הלקוח, דיבר עם הספק תעלות, הגיע לשם, טיפל, כאילו תוך שעה וחצי העניין טופל, אני לא הייתי בכלל בדבר הזה. אני קיבלתי רק תשובה שהכל בסדר וזהו. וזה היה החלום. זה פשוט פסיכי, כן. פעם אני הייתי עושה את כל הדברים האלה. זה מטורף. זה מה שנקרא תהליך. כן. זאת אומרת, לייצר תהליכים. לייצר סיסטם. סיסטם בתוך העסק. כי סיסטם זה מילה שזורקים אותה בפרסומים, אין לזה סוף. אבל ככה נראה סיסטם. זאת אומרת שיש איזשהו אירוע שקורה, הדאטה הזאת נכנסת לתוך מערכת שלך כמנכ"ל יש שליטה ובקרה על כל הנתונים. זה מאוד ברור למי זה צריך לעבור ומי אחראי על הטיפול, מה צריך לעשות, איך צריך לדווח, ואתה מקבל את התוצאה הסופית. אז אתה יכול להסתכל מלמעלה, כמו שטייס יודע להסתכל על כל המכוונים של המטוס שהוא מטיס אותו, והוא יודע אם יש משהו, אם יש נורה אדומה, הוא יודע מה הוא צריך לעשות. וזה בעצם לעבור מהכובע של המבצע, המתפעל של העסק, לכובע של המנכ"ל של העסק. של לנהל את העסק. כן. עוד דוגמה מאוד חשובה, שנניח הרבה שנים, כלומר, מאז שהקמתי את העסק, רציתי להביא איזשהו לקוח שהוא מאוד יציב לחברה, בסדר? שזה משהו, אני מדבר על חוזה שהוא ארוך טווח, בסדר? והמון פעמים נתקלתי בקשיים. למה? גם בגלל הניהול, גם בגלל כוח האדם, גם בגלל המון דברים, וגם כי, אני מודה, זה בסוף צריך ביצים כדי להביא לקוח מהסוג הזה ולטפל אותו כמו שצריך. כלומר, זה לא, בסוף כאילו אפשר להביא את הלקוח הזה איכשהו ולמכור לו ולהביא אותו, אבל לא לעשות מה שנקרא את התוצר בשטח. הבאתי בתהליך הזה, תוך כדי, אני לא יודע אם אפילו אתם יודעים, אבל לקוח מאוד מאוד כבד, שאנחנו נותנים לו היום שירות בפריסה ארצית, ממש מהצפון ועד הדרום,
בכל מה שקשור למיזוג אוויר, שירות שהוא בעצם שירות יומיומי שאנחנו נותנים. מתחדש. שזה פסיכי בפני עצמו, זה חוזה ארוך טווח, שהם מאוד מאוד מרוצים מאיתנו בשלושה חודשים האחרונים שאנחנו נותנים להם את השירות. וזה גם למה הצלחתי להביא את הדבר הזה. נכון שזה אסטרטגיה והכל, גם המערכת עצמה שמכילה את כל הדבר הזה. בדיוק. שהכל נכנס לבפנים והכל מסודר, מה שנקרא בפס ייצור, שהוא פשוט פסיכי, זה פשוט פסיכי. זה המשמעות של סקייל, כן. של לעשות סקייל. כי איך אתה, אוקיי, אני one man show, או אפילו יש לי צוות קטן, ליבה. אבל איך אני עושה לזה סקייל, שאני מגדיל את זה, שאני את אותו דבר שאני עושה לבד, טק, משכפל, במ, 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 ויש לך פתאום, אתה יכול לעבוד, ואז אין לך הגבלה, זאת אומרת, אותה פעולה שאני עושה שמכניסה לי כסף, אני יכול עכשיו לתת ל-50 אנשים, או 50 בתי עסק במקרה שלך, גופים שאתה עובד איתם, ולהצמיח את זה. שזו הייתה אחת מהמטרות, זאת אומרת, כשישבנו והתווינו את האסטרטגיה, דיברנו, נתת פה דוגמה על קהל היעד שאנחנו רוצים להגיע אליו, והתמחורים וההצעות, שאחד מהמטרות היה בכלל למתג את כל העסק כעסק של מיזוג פרימיום, זאת אומרת, להגיע ללקוחות הכבדים, להגיע לאלה שנוכל לייצר איתם חוזה ארוך טווח, זאת אומרת, הכל מתחיל משם. בהתוויה של האסטרטגיה, הסתכלנו עם איתמר, מה צריך לקרות כדי שהעסק הזה, אני בדיוק היום הסתכלתי לפני הצילום שלנו על האסטרטגיה, יעד א' שלנו היה 500,000 בחודש, יעד ב' היה 1,000,000. כדי להגיע, וחצינו את זה. כדי להגיע לזה, הבנו שאנחנו צריכים, כמו שאתם אומרים, אחד, להוריד מאיתמר את כל הכובעים שהוא עושה, ולייצר מערכת של כוח אדם שתדע לתפעל את זה ולהציל את זה קדימה. 2, זה לבנות מנגנון, זאת אומרת שזה המערכת שתדע להכיל את כל הדאטה, שיהיה אפשר לתפעל את הדבר הזה, כי כדי לעשות סקייל זה גם כוח אדם, אבל גם מערכות, דאטה, וגם התבוננות רגע באיך העסק תמהילית מורכב היום, והאם היום במה שהיה אז הוא יכול היה להגיע למספרים שאנחנו רצינו להגיע אליהם, והבנו שאנחנו צריכים לדייק את קהל היעד, להסתכל על הקהל שיביא לנו את המקסימום כסף, במקסימום פרק זמן של חוזה עבודה. זאת אומרת, מה שאתה מביא פה עכשיו זה בדיוק יישום מדויק, זה אומנות ככה, כן. של כל החלקים של הפאזל, לאיך מצמיחים עסק, אבל גם לא רק איך מצמיחים עסק, איך עושים את זה בצורה כזו שאפשר להגיע לסקייל של פי 10, אם עושים את הדברים כמו שצריך. ועוד לא התחלנו לדבר על התהליכים הקטנים שקורים כביכול בתוך התהליך מהמחירה, ועד שזה כאילו, ממש כל התהליך עצמו של המחירה שבנינו אותו יחד עם פטמה ואלמוג שחר, שבנינו אותם ממש מאפס, כלומר, זה דברים שהם חדשים בעיניי. כלומר, זה לא משהו שהייתי עושה אותו אז. הסיסטום של התהליך מחירה. ממש. בוא נדבר על זה רגע. דברים הקטנים, כן. כי אתה יודע, אנשים שצופים עכשיו, הם עושים מחירות, כל אחד עושה בסדרי גודל שלו, זה לא משנה. כן. 90% מהעסקים, גם כאלה שהיו בקורסי מחירות, ועשו הרבה פעמים אפילו איזשהו ייעוץ עסקי, 90% מהעסקים שאני פוגש. אין להם סיסטם. וגם אתה, שעשית מחירות ב-100, 200, 300 אלף שקל, אבל לא היה סיסטם של מחירות. בדיוק. אז אני רוצה להגיד לאנשים שעכשיו צופים בנו אולי, אז אני אומר, זה בסוף, גם אם אתה מוכר הכי טוב, ואז אני זוכר שאמרתי לכם, אני הייתי סוגר 10 מ-10. בדיוק. כלומר, כל לקוח שהיה מגיע לה, הייתי סוגר אותו. בסדר? אני מוכר מאוד טוב, אני יכול להגיד, במקצוע שלי. אבל בין להיות מוכר טוב, לבין בסוף להכשיר אנשים שימחרו בשבילך, יש פער של שמיים וארץ, אוקיי? למה? כי בסופו של דבר, שאתה מכיר את מה שאתה מוכר, ואתה מכיר את המוצרים הכי טוב, ואתה מגיע מהתחום, כלומר, בסוף גם אני הייתי, בסוף גם אני הייתי, בהתחלה גם עובד כפיים, כלומר, אני הייתי עושה גם את העבודות עצמם, כלומר, אני מגיע מכל הדבר הזה, ולקחת אנשים, ולהעביר אותם את התהליך, בסדר? זה היום האנשים שמייעצים לצורך הדוגמה, זה לאו דווקא אנשים שהיו עובדים כפיים, בסדר? זה אנשים שהם פשוט, הם אנשים שבעצם לקחתי אותם והכשרתי אותם מאפס, לימדתי אותם את כל התחום, ופטמה לימדה אותם את המחירות בפגישות שהיה לנו, ושתי הדברים האלה התחברו פשוט וזה התפוצץ. הנה, עכשיו סיפרת לי בדרך על בחור צעיר שיש לך. נכון, למשל, אחד היועצים שלי, שהכשרתי אותו בתהליך של חודש, בסדר? ממש היינו יושבים 3 פעמים בשבוע, 4 שעות כל מפגש, הכשרתי אותו ברמה הכי גבוהה שיש, ופטמה עשתה איתו את הסגירות הסגירות של המחירה הסופיות. תוך שבועיים, מאז שהוא התחיל לעבוד, הוא כבר מכר 2 עסקאות ב-100,000 שקל. מטורף. זה פסיכי. מטורף.
שזה הסקייל שכל העסקים חולמים להגיע אליו בסוף. זאת אומרת, מה התהליך? בואו נסתכל, אני אוהב להסתכל על התהליך. אוקיי, אתה מוכר, מצוין, אתה כנראה מוכר כי אתה מאוד מקצועי, אתה גם מאוד אינטואיטיבי, יש לך איזשהו תהליך מחירה, פלואו מחירה אינטואיטיבי, שהתפתח עם השנים, מגניב, מצוין. אבל את הדבר הזה אנחנו צריכים לתסרט. אנחנו צריכים לייצר תסריט מהדבר הזה, שהתסריט הזה צריך גם לא רק להיות מתאים לך, כי יכול להיות שהתסריט שלך מתאים לך, הוא צריך להיות מתאים לכל איש מחירות שאנחנו נביא אותו, ובעצם לייצר מודל, שבמקרה שלנו אנחנו דיברנו על מחירה דו-שלבית. כי אתה קודם כל מוכר את הפגישת, מה שנקרא, הייעוץ הזאת. אדוב, היית צריך להתחיל מקודם כל גיוס כוח אדם. לא ידעתי איך לעשות את זה. איך אתה מתחיל עכשיו לגייס אנשים לטובת מחירה, לטובת ניהול, לטובת פיקוח? לא ראיתי את עצמי עושה את הדברים האלה, כלומר, כי הכל אני הייתי רגיל לעשות. בדיוק. זאת אומרת, איך הולכים לעשות את זה? ואז שישבתי על כוח אדם, ומיפינו אותם, רשמה לי בדיוק איך אתה הולך לראיין בן אדם, כלומר, אני זוכר את הנקודה, אמרה לי, אל תתלהב בפגישות שאתה הולך לראיין בן אדם. אני בסדר, אוקיי, זה מה שיושב לי בראש, אבל כן, ממש לפרטי פרטים את הדבר הזה, איך לגייס באמת את הכוח האדם האיכותי, אז, ועשינו פרסום, ובאמת האנשים הגיעו אליי, כלומר, שלחו לי קורות חיים, שזה מדהים בפני עצמו, והייתי צריך לשבת על קורות חיים ולמיין אותם, ומי יותר מתאים ומי פחות מתאים, ולעשות את כל התהליך הזה, שזה מטורף בפני עצמו. זה הגיוס של הכוח אדם. לגמרי, זאת אומרת, יש פה שתי תהליכים מקבילים. אחד זה תהליך של לססטם את התהליך מחירה עצמו, ולייצר את התסריט של המחירות, של מחירה דו-שלבית, שקודם כל להביא בן אדם לשיחת זום הראשונית, ושם כמובן לייצר את כל התהליך של המחירה. ובמקביל לזה, זה התהליך של הגיוס בכלל של הכוח אדם, של איך אנחנו, מה שנקרא, מאתרים, מגייסים, קודם כל מפרסמים, מקבלים את הקורות חיים, איך מסננים אותם, אחר כך איך מטמיעים אותם במערכת, איך מלמדים אותם, וגם איך משמרים אותם לאורך זמן. נכון, ועוד נקודה גם המשפטית, אפשר להגיד ככה, גם כל התחום המשפטי, בסוף אתה כעסק, כחברה, אתה רוצה לגדול. בסדר, אתה גדל והכל, אבל אתה צריך גם מעטפת משפטית לכל הדבר, אתה צריך להכיר את זה. שזה משהו שלא היה לפני. לא היה לפני. זה למה הרבה פעמים רעדו לי הביצים מלעשות דברים מאוד גדולים, כי זה היה פער בדבר הזה. ושישבנו ואמרתי לי, יש את שי, וישבנו עם עורך דין, והכנתי אותו 14 חוזים שונים, לבעלי מקצוע, ללקוחות וכולי. שזה נותן שקט בפני עצמו הדבר הזה. זה חובה. ודיברנו על זה ואמרתי לך, זה ההשקעה הכי מטורפת. הכי מטורפת, כן. זה לא על המעט, אבל זה הדבר הכי חשוב. אבל אתה ישן טוב בלילה, אתה ישן טוב בלילה, ואתה יכול לצמוח. וזה המהות של תשתית. תשתית מאפשרת לך, אוקיי, יש תשתית במחירות, יש תשתית בשיווק, יש תשתית במשפטי, יש תשתית אסטרטגית, ואז אני יכול לצמוח, ואין גבול לכמה אני יכול לצמוח. אתה יכול גם לעשות 3 מיליון בחודש. כן. הוא יעשה. הנה, אנחנו עכשיו התחלתי איתכם מעוסק מורשה, ועכשיו אני הופך אותו לחברה בעם. חייב. ברור. כן, אין ברירה. ברור. זאת אומרת, אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים לקחת עסק לסקיילים האלה, ובטח עסק יציב וסיסטמטי, שזה באופן קבוע להגיע למקומות האלה, ולא להתפוצץ חודש אחד וחודש אחרי זה לא, אנחנו צריכים לבנות מנגנונים שיעבדו בשבילנו, זאת אומרת להציל את הסמכויות, להפוך מ-one man show לבן אדם שיש לו צוותי ליבה סביבו, של אנשים שעברנו איתם תהליך של גיוס, מיון, הכשרה, נכון, לססטם את כל העסק בכל התהליכים כדי שהדבר הזה יוכל לקרות בלעדינו, ואני חושבת שזה מטורף. זה מטורף. זה מטורף. וגם חשוב לי לשים פה את הדיוק, שזה לא רק לעסק של מיליון. זה נכון אותו דבר לעסק שעושה 50,000 ורוצה להגיע ל-150 או 200,000. אני יכול להבין את זה בהחלט, זה באמת ככה. כאילו... היום כאילו המחשבה שלי מפליגה לשם, כלומר זה... היום שאתה עושה את המיליון בחודש, אתה אומר מה, זה קטן לעשות גם 10 מיליון שקל בחודש, כאילו זה עובד. זאת אומרת, זה רק להמשיך להצמיח את זה למעלה, את אותו רעיון, להכפיל אותו. אם זה קמפיין, אז לתת יותר תשומת לב מבחינת תקציבים. אם זה כל העניין של הניהול, אז להרחיב את כל הכוח אדם, להרחיב כוח אדם. זה פשוט כאילו, את המערכת יש לך. בדיוק. זה פשוט רק להצמיח אותה למעלה בלשכפל. שזה מה שאנחנו מאמינים בו, זה מה שאנחנו מטיפים לאנשים ולעסקים כל הזמן. זה לא רק הפתרון הנקודתי, זה לא רק הסרטונים, זה לא רק הקמפיינר, זה לא רק האיש מחירות האחד, זה מקצה לקצה. עסק מבוסס, מנגנונים, באסטרטגיה, בשיווק, במחירות, בפיננסים, במשפטי, במערכות, באוטומציות, בכוח האדם, כאילו, זה הכלי, זה הפתרון. שזה אומר להפוך להיות איש עסקים. ממש ככה. זה גם עוד דבר שאולי שכחנו אותו פה, זה העניין של
בנוסף לכל המעטפת עצמה וכולי, זה גם העניין של הקורס הדיגיטלי שאני אישית ישבתי ממש כאילו... של המוח היוזם. של המוח היוזם, ואת השני, איך קוראים לו? מרצה בטופ. שישבתי ולמדתי כאילו את כולו. ישבתי, למדתי, סיכמתי, זה גם, כמובן שהקפיץ לי את זה בכמה רמות... אנחנו מדברים על עשרות שעות. כן, זה עשרות שעות, אבל ישבתי וגם עם הקרב מגע שלך וזה, ראיתי הכל, כאילו. אבל זה היה, כן, זה היה חבל על הזמן. זה נתן לי קפיצה בכל תחום המחירה, כי כמו שאמרתי, אני מוכר טוב, אבל היה חסר לי עוד נגיעות של איש מחירות טוב, כלומר, גם בסוף לבוא ולהכשיר את האנשים שלי, זה איך אתה עושה את זה, זה מרצה בטופ, כלומר, איך לעשות את זה בצורה נכונה, זה ללמוד את הדבר הזה. הכלים של הפרזנטציה ולהעביר את התוכן הלאה לאנשים אחרים. זאת אומרת, היום כשמישהו בעצם, אני רק אסביר למי שמאזין לנו, כשמישהו נכנס לתהליך, כמו שאיתמר נכנס לתהליך סופרסטאר, כמובן יש רמות שונות של תהליכים, אבל גם מקבלים את המעטפת באמת של הקורס של המוח היוזם ומרצה בטופ, שזה בעצם המקומות שבהם אני ואיתי שמים את כל הידע שלנו, שזה בשביל להרחיב את הידע והאינטליגנציה העסקית של בעל העסק. בפגישות עצמן, הזכרת את פאטמה והזכרת את אלמוג, שזה חלק מהמנטוריות שלנו שליוו אותך בתהליך, זה בעצם המקום שבו אנחנו משחיזים את המיומנות עצמה, ובונים את העסק הלכה למעשה, כמו שאיתמר תיאר, והמיינדסט כמובן, שזה צורת החשיבה והשיפט שאתה באת איתו, כאילו, די ידעת מה אתה רוצה, אבל אני חושבת שכאילו, איתמר, בוא נגיד ככה, כשאנחנו מחפשים סופרסטארים, אמרתי את זה גם במשפט הראשון שהתחלתי איתו, אבל אני אדייק. זה ההגדרה. כי זה לא כמה אנשים באים ואומרים לנו, אני רוצה להגיע ל500,000, אני רוצה להגיע ל1,000,000, אני רוצה לעבור את ה300,000, אני רוצה להגיע ל100K. אבל הנה, אתם שומעים פה בן אדם ששמע שעות על גבי שעות את התכנים, בא עד all in, עד הקצה, לפגישות, עשה מה שצריך, תוך כדי מילואים, כאילו ג'ינגול מטורף, עם ילדה קטנה בבית. כן, תוך כדי מילואים, באמת צריך להזכיר את זה, זה לא היה שנה פשוטה בכלל. מה עשית במילואים? מה עשינו במילואים? היית בצפון, לא? לוחם. כן, לוחם. כן, ביחידת אגוז, היינו בצפון, עשינו... בן 28 סך הכל, הגעת אלינו שהיית בן 20, כאילו רק עכשיו היה לך 28 כזה, לא? כן, עכשיו, לפני כמה חודשים. לפני כמה חודשים. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים פה עכשיו על בן אדם בגיל ה-20 שלו, תוך כמה אנשים היו במילואים השנה, שמצליח תוך כדי מילואים עם ילדה קטנה בבית. נכון, הילדה נולדה ממש שבוע לפני שהמלחמה התחילה. בדיוק, זאת אומרת, ילדה קטנה בבית, להכפיל את העסק שלו פי 10, מקבלת החלטה אחת, של לקחת את האנשים שיעזרו לו לעשות את זה, לתת ולהיות all in, ללמוד, להגיע, לעשות מה שצריך, והנה. וזה לא היה, חשוב להגיד, כאילו, הכל בקלות, כאילו, היה לנו שיחות באמצע, נכון. לא אחד דרך, של אני עכשיו במילואים, מה אני עושה, נכנסים לי לידים ואין לי מי שיעשה, גם אתה וגם האיש מחירות שלך, הייתם במילואים. גויסתם למילואים? נכון, גם אני וגם האיש מחירות, וגם אחרי המנהל עבודה, כן, זה חודש וחצי שכאילו הפעילות כאילו ממש... נכון, עמדה. אני גם התקשרתי אליכם, אם אתה זוכר, אמרתי לך, אני צריך הקפאה בגלל המילואים, וזה היה חודש, בסוף נמשך גם לחודשיים, כאילו אמרתי, ברור, מה זאת אומרת, כאילו, מה השאלה, נקפיא את התהליך וזה, זה היה מדהים בפני עצמו, אז תודה לכם גם, לא הספקתי להגיד לכם על זה. לא, זה עזר לי מאוד, כאילו, לא לפספס את כל הדבר הזה שהתחלנו לבנות, ולא הייתי זמין בתקופה הזאת. בדיוק, זאת אומרת, מתוך חצי שנה, 7 חודשים שהוא בתהליך, היה איזה חודשיים הקפאה של מילואים, אנחנו מדברים על זה שבנינו את כל התשתיות, בחודש 10 בערך העלינו את הקמפיין, חודשיים לתוך זה, מחזורים של 1,000,000 שקל, ו500,000 שקל כבר ב9 ימים של עבודה בינואר. נכון. כאילו, הרבה פעמים אנשים לא מבינים את זה שאתה, להיות בעל עסק מצליח בסדרי גודל האלה, זה לא לרוץ ספרינט, אתה רץ מרתון. זאת אומרת, אתה מייצר תשתית, שבהתחלה הרבה פעמים אתה לא רואה את התוצאות באופן מיידי. כי בונים את הסיסטמים של המשפטי, בונים את הסיסטמים של המערכות, בונים את הצוות. נכון, שהתחלתי לעשות את כל העבודה עם המתכנתים של המערכת, ואחרי זה המשפטי, והמנטורית רוחב, וכל הזה, אתה לא רואה את האור שבקצה המנהל. בדיוק. כמה עבודה יש לי, אני הייתי עובד כאילו מהבוקר עד 12, 1 בלילה, אני מוצא את עצמי בכותב, מסכם, שולח לזה, שולח להוא, רעיונות, טלפונים, שגע את אלמו, כאילו. כן. ואתה לא רואה את האור שבקצה המנהרה, אבל
אין ספק שהעבודה בסוף כשכל הדבר הזה מתכנס, ואנחנו תמיד אומרים את זה לאנשים, כשכל החלקים של הפאזל מתחברים, אז ככה זה נראה. נכון. ככה זה נראה. זה פאזל של 1,000 חלקים, אני אומר, ואתה לא רואה את התמונה, אתה מרכיב עוד חתיכה ועוד חתיכה, ואיפה התמונה המלאה, אבל באיזושהי נקודה סיימת את כל החלקים, פתאום אתה רואה את התמונה ואז זה קורה. וצריך בשביל זה, זה מדהים, אני תמיד מדבר על זה שצריך שתי תכונות מאוד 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 ספציפיות. היום דיברתי איתם על זה גם, אנחנו כבר מדברים על זה. כדי להצליח בעסקים. אחד, זה סבלנות, המון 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 סבלנות, כי באמת יש פה תהליך שצריך לבנות אותו, בטח אם אתה רוצה להגיע למספרים הגדולים, ומצד שני אתה צריך גם המון המון חוסר סבלנות. נכון. זאת אומרת, לקום בבוקר ולהגיד, פאק, מה קורה פה? למה אני לא בתוצאות שלי? למה זה קורה כל כך לאט? למה לא יותר מהר? נכון. והאיזון הזה בין כל יום לתת את ה-100% שלך, כי אתה כועס על התוצאות, אתה אומר, אני רוצה יותר מהר, ומצד שני, שיהיה לך את האורך רוח כדי להתמודד בתהליך שלוקח 3, 4, 5 חודשים לבנות אותו, זה מה שמייצר הצלחה. חד משמעית, מסכים בזה לגמרי, כן. מה אתה חושב היה הדבר העיקרי שבאמת ככה, בימים שאתה פתאום במילואים, ושאתה צריך לעבוד על תשתיות, ודברים כאילו לוקחים יותר זמן, מה גרם לך בכל זאת להמשיך ולפעול ולראות את התמונה הגדולה? כי שם נתקעים הרבה מהעסקים, בסדר? כאילו, אני רוצה, אני עובד, אני עושה, תהליך עסקי אין מה לעשות, זה תהליך שלוקח זמן. אני אומרת תמיד לחבר'ה שלנו, אם אין נקודות משבר, זה אומר שהתהליך לא תקין, זאת אומרת, זה שיש נקודות משבר בתהליך זה מעולה, אבל צריך לדעת להמשיך ולצלוח אותם ולהשתמש במעטפת, ובסוף אם עושים את זה, זה מתפוצץ. מה עזר לך? אז היה לי איזו שיחה עם איתי על זה, שאמרתי לו, תשמע, זה... אני כאילו, מצד אחד הכל זז כזה לאט וזה, אז הוא אומר לי, תקשיב, כמו שאמרת מקודם, את הדוגמה הזאת, זה צריך את הזמן שלו, כל דבר צריך את הזמן שלו וזה, ואז אמרת לי, תקשיב, אנחנו פשוט עובדים בשיטה מסוימת, והסכמתי עם השיטה הזאת, אבל אמרת לי, תקשיב, אם אתה רוצה, גם יתקשרו אליך כל יום ויגידו לך, בוא נקדם, בוא נעשה, בוא זה, בוא שם. וזה היה מדהים, כאילו זה פשוט משהו שבסוף אמרתי, אוקיי, בסדר, אם הוא אומר שזה בעצם התהליך שהוא ככה צריך לקרות, זה הרגיע אותי. כלומר, אני כל הזמן בראש שלי, זה צריך לקרות מאוד מאוד מהר, מאוד מאוד זה, אבל מצד שני גם צריך לתת לדברים, אתה יודעת, בדיוק, להתבשל ולהתפתח לאט לאט, וזה משהו שהחזיק אותי בעניין הזה שדיברנו. זאת אומרת, אני מסתכל מלמעלה. בגלל הניסיון, אני מסתכל מלמעלה, וכשבן אדם בא ואומר לי, אני רוצה לעשות 500,000 בחודש, או 1,000,000 בחודש, אני אומר, אוקיי. זה הרצון שלו, הוא רוצה להגיע ל500,000. להגיע ל500,000 זה תהליך אחר מלעשות עוד 50,000 שקל בעסק. לגמרי. לעשות עוד 50,000 שקל, מגניב, בוא נעשה פעולות, בוא נרים טלפונים, בוא נעשה מאמץ, אתה תגדיל ב50,000. אבל זה לא מעניין אותי. עכשיו, אתה לא יכול הרבה פעמים, לפעמים אפשר לשלב גם וגם, גם לעשות בטווח קצר וגם לעשות בטווח ארוך. גם פעולות גרילה, להרים כסף מהרצפה ולייצר כסף מהיר, וגם במקביל לבנות תשתית ארוכת טווח. אני יכול, זה מתחבר למשהו מאוד, אשתי גם עוברת תהליך ליווי, ולא משנה, כי לא נכנס לשמות וכאלה, אבל אם נניח עשו לה את זה בצורה כזאת שבוא תאספי קודם כל כסף מהרצפה, ושמתי לב שבאיזשהו שלב, אחרי ממש 4-5 חודשים, היא נתקעה. מה זה אומר נתקעה? זה אומר שלא היה לה, סתם, אני נכנס לפרטים הכי קטנים, עמוד נחיתה כמו שצריך. בדיוק. בסדר? להקים קמפיין היום סליחה על הביטוי, כל טמבל יודע, להרים קמפיין בפייסבוק, זה שטויות, יש שם סרטונים ושם זה. אבל לבנות בין להקים קמפיין בצורה נכונה ויסודית, ולבנות לו אסטרטגיה שיעבוד ויעביר את התהליך של הלקוח בצורה כזאת מאוד מאוד, נקרא לזה מאוד מאוד מחממת, נקרא לזה תהליך שיווקי מחמם, בצורה מאוד מאוד, מה שנקרא, יסודית וקצרה. את זה לא היה שמה אצלה לצורך העניין, וראיתי איך הדברים כאילו בסוף היא נעצרה ככה, היא לא יודע מה לעשות. כן. אוקיי? אז זה בדיוק ההבדל. זה דבר מאוד מאוד חשוב, כלומר, הנקודה הזאת שבנינו את העניין של סתם, הדוגמה של הקמפיין לצורך העניין שנכנסנו ובנינו עמוד נחיתה, והמלל עצמו, והקריאייטיב, והסרטונים, והלכתי להצטלם, ועשינו עריכה לכל הדבר הזה, והטמנו את זה, וכל התהליך עצמו שהיום לקוח פוגש אותי בפעם הראשונה בפרסום בפייסבוק, והוא עובר את התהליך עצמו, אני אומר לך, לקוחות מתקשרים כאילו אלינו למשרד, או שהמשרד מתקשר אליהם כי הם השאירו פרטים,
והם אומרים לי, בונה, ראיתי את איתמר שהוא מצטלם, איזה תותח, איזה זה, ישר כאילו זה, קיבלנו עליכם מלא ביקורות טובות ומלא מלא זה. כלומר, זה פתאום מתפשט כל הדבר הזה. ברגע שעשינו את זה, כאילו, את הקמפיין בצורה נכונה, זה פשוט התפשט. אתה זוכר מה המשפט שאמרת לי? תזכירי, כי אמרתי לך הרבה משפטים. נכון, בהקשר הזה. אמרת לי בפגישה הראשונה שלנו של האסטרטגיה, שהיית רוצה בסוף שהלקוח שלך יסתכל עליך כמותג, זה חד משמעית קורה עכשיו. כמו שאתה הסתכלת עלינו כשבאת. זה חד משמעית קורה עכשיו. וזה בול מתחבר לי עכשיו. אני מגיע ללקוחות, הם מסתכלים עליי כמו מותג, כאילו... לא יודע איך זה קרה כל כך מהר, מסתכלים עליי כמו איזה... כי זה ההבדל בין לעשות קמפיין נקודתי, מה שאתה מתאר... עד כדי כך שאחד הלקוחות אמר לי, אין בה, אני מוכן לשלם לאיתמר שיבוא 800 שקל, שיבוא לפגוש אותי בשטח. כי אמרתי לו, תשמעו, התהליך זה 1, 2, 3. אז אמרו לו, אם אתה רוצה שאיתמר יגיע אליך לשטח, צריך לשלם לו 800 שקל. הוא יועץ בכיר וכולי. אמר, אני מוכן לשלם 800 שקל שיגיע לשטח. זה הכוח של שיווק שבנוי מקצה לקצה בפאנל, ולא סתם איזה... זה נותן לך כוח הדבר הזה. זה בדיוק ההבדל. כי זה לא, בוא נחדד את זה, זה לא, אוקיי, עמוד נחיתה. לבנות עמוד נחיתה, זה, אוקיי, בניתי עמוד נחיתה. אבל איך אני מציג בעמוד נחיתה... את המסרים הנכונים. את המסרים הנכונים, כדי שבן אדם יבין שאתה אוטוריטה כשהוא משאיר פרטים שהוא יחכה לשיחת טלפון איתך. וזה בכלל נגזרת של איך אנחנו מהנדסים את המותג מלמעלה, איך אנחנו מסתכלים על זה, איזה סרטונים אנחנו עושים בהתחלה, ואיך הם מפנים לעמוד נחיתה. זאת אומרת... יש פה תהליך פאני. אתה זוכר אבל שהסרטונים יצאו מהעריכה, אמרתי לך, בונה, הסרטונים האלה לא נראה לי יעבדו. אני לא הצטלמתי שם טוב, לא יודע, זה רק אתה יודע את זה. כלומר, זה רק אתה חושב ככה. וזה פשוט עבד. ברור. באמת, כאילו עכשיו... מה זה עבד? זה מתפוצץ? עשיתי פעם קמפיינים, ואני בעצמי כאילו, וזה, אתה יודע, זה כאילו... בשבוע הראשון שהעלינו את הקמפיין, 10 לידים. זה לא הגיוני כאילו, אבל 10 לידים. שזה מטורף. זה מטורף. כי אנחנו מדברים על עסקאות של עשרות ומאות אלפי שקלים. זה לא עסקאות פרימיום. כשאני אומר את זה לאנשים, לא מאמינים להם. אבל בוא תראה, יש לי גם לקוחות שאני, חברים, סליחה, שהם גם עסקים וזה, אני אומר להם, בוא תראו. זה, אומרים, מה, אנחנו עושים קמפיינים כל החיים, איך כבר על ההתחלה? זה פשוט עובד, האסטרטגיה הנכונה הזאת של המשפך השיווקי הזה, של העמוד הנחיתה, של כל המלל, הקריאטיב, כל הדברים האלה, זה פשוט עובד. וזה, מה שאני אוהב בזה, שזה מכונה. זאת אומרת, זה מה שמייצר את הוודאות בעסק. כי עכשיו יש לך מכונה, שאתה יודע, אוקיי, אני רוצה יותר לידים, אני שם עוד כמה שקלים, ואנחנו מדברים במקרה שלך באמת בכמה שקלים, שזה... כן, זה ממש מזערי לעומת עסקה, כן. כאילו, אנחנו מדברים פה על כמה תקציב יצא, אם אני לא טועה, על ה1,000,000 שקל שעשית מחזור, כשאני הסתכלתי 7,000, נכון? כן, משהו כזה. 7,000 שקל, הוצאה, הכנסה של 1,000,000 שקל כנגד לזה. זאת אומרת ש-ROI, Return on Investment של... אלפי אחוזים, עשרות אלפי אחוזים, זה כאילו משהו לא פרופורציונלי. אבל זה יכול להתקיים כשבונים את התהליך מקצה לקצה, ולא רק חץ לפה, חץ לשם, חץ לשם, חלקים שלא מתחברים אחד עם השני. הכל בנוי, נטבח על נטבח על נטבח, כדי שיהיה לנו עסק פה שבסוף עובד בצורה סיסטמטית ויודע להגיע לסקיילים האלה. עכשיו, יש פחד כזה לאנשים שרוצים לעשות ייעוץ עסקי, הרבה פעמים הם לא יבינו את העסק שלי. שזה היה גם אצלי, דרך אגב. זה היה אצלך, נכון? כן, זה היה אצלי. לא הבינו את העסק שלי. מה הם מבינים במיזוג אוויר? וזה נכון, כאילו, מה יועץ עסקי בסוף צריך, זה לא שיועץ עסקי צריך בסוף להבין בכל הסוגי העסקים, אוקיי? אז אני, כאילו, זה היה בראש שלי ככה. אבל בסוף, שישבתי עם אלמוג, את הפגישות שעשינו וכולי, היא פשוט ירדה איתי לפרטים, היא למדה את העסק שלי. מה זה למדה את העסק שלי? היא למדה כאילו איפה הנקודות חולשה, איפה הנקודות חוזקה, איפה הזה, שזה מה שהיה חשוב. וזה בסוף ניתחנו וזיקחנו את כל העניין של הקמפיין, וזה מתחבר לקמפיין, בדיוק. שבסוף הבאנו את המוצר המוגמר של הקמפיין הזה, שפשוט עובד בצורה מטורפת. מדהים. אז זה גם אחד מהחששות שהיה לי בהתחלה, שנזכרתי בו, זה העניין הזה. זהו, אני רוצה שנייה לדבר על זה עוד רגע, כי יש הרבה מאוד אנשים שנמצאים בנקודה שאתה היית בה. זאת אומרת, הם יודעים שכדי לעשות את הפריצה שלהם, הם חייבים לקחת עזרה. בסדר, לא משנה אצלנו או בכל מקום אחר, זה לא העניין. זה המקום שאתה יודע שאתה תקוע, ואתה צריך לקחת עזרה, ואתה מת מפחד. כי אין מה לעשות, ליווי עסקי אנחנו מבינים, בטח בנותני שירות, זה אחד מההשקעות היחידות שיש, וזה עולה עשרות אלפי שקלים או מאות אלפי שקלים, לנו יש תהליכים בעשרות אלפי שקלים וגם במאות אלפי שקלים, ואז לעשות את ההחלטה הזו, לקבל את ההחלטה, ואתה היית ב-15 פגישות, זאת אומרת, הלכת, בדקת,
ובכל זאת בסוף באת וקיבלת את ההחלטה, ויש הרבה אנשים שלא מקבלים את ההחלטה. נותנים לה פחד, לכסף. נותנים לה פחד להניע אותם, כן. אז מה עזר לך בכל זאת להבין כאילו, מה יש לך להגיד לאותם אנשים כמוך, שנמצאים עכשיו בנקודה שהעסק שלהם תקוע, והם יודעים שהם צריכים לקבל עזרה, אבל הם מפחדים. מה אתה יכול להגיד להם? קודם כל, פחד זה דבר טוב, בסדר? זה משהו שהוא בעצם דוחף אותנו ועוזר לנו להתקדם הלאה. אבל יחד עם זאת, בסוף, כמו שהתחלנו בהתחלה, אני הגעתי לאיזושהי תקרת זכוכית, שהבנתי שהתקרת זכוכית הזאת, כלומר, אני מאמין שכל עסק בסוף מגיע לאיזושהי תקרת זכוכית. עכשיו, זה או שאתה לוקח פשוט את התקרת זכוכית הזאת ומנפץ אותה עם עזרה של אנשים נכונים, לדוגמה אתם, לצורך הדוגמה אצלי, או שאתה ממשיך להתבחבש עם עצמך. בדיוק. ועושה עוד טעויות, ושם עוד כסף, ועושה זה. אני רוצה להגיד לכם שההשקעה הכי טובה שעשיתי באמת בשנה 2024 שהתחלנו, זה באמת היה ההשקעה הזאת. מדהים. חד משמעית, אין פה בכלל, זה ההשקעה הכי טובה שעשיתי. ואין ספק, גם אני בהתחלה התבחבשתי והתלבטתי וזה וזה וזה, אבל כבעלי עסקים, ואם מישהו רואה את זה כאילו, כלומר, זה או שאתה ממשיך לעשות את הטעויות ולהתבחבש עם עצמך, או שאתה קופץ למים העמוקים, וזה לשים את מה שצריך על השולחן, ולבוא ולהתקדם, ולקחת את התהליך הזה על עצמך. כי בסוף לעשות את זה לבד, יכול להיות שתצליח עוד 10 שנים, עוד 15 שנה, יכול להיות שאתה תכפיל את המחזורים שלך גם לבד, והכל טוב, אבל אתה תעשה המון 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 טעויות. היום אני חושב שאנחנו בדור, שלא צריך לעשות את כל הטעויות שאנשים עשו בעבר. כלומר, יש קיצור הדרך. של הדוד הקירח והשמן שהיה עצמאי ועבד יותר קשה משכיר כל החיים שלו והביא אותה משכורת. לא צריך, היום יש אנשים מדהימים כמוכם, לצורך העניין, שאפשר לבוא וללמוד אצלהם את התהליכים האלה, ולא לעשות את הטעויות האלה, ובטווח יחסית מאוד מאוד קצר. כמובן שהדרך עוד היא ארוכה כדי לגדול ולהתפתח, להיות, אתה יודעת, חברת על והכל, אבל... אתה לגמרי בכיוון. חד משמעית, אבל הכלים שרכשתי בתהליך הזה, זה הדבר הכי חשוב, וזה באמת ההשקעה הכי טובה שעשיתי. כי עם הכלים האלה אני יכול לצמוח, ואני מאמין שאני אצמח. מלך. אתה מסתכל קדימה, מה החזון? לעוד 5 שנים, לעוד 10 שנים? וואו, החזון הוא באמת לכוון את עצמי למשהו שיחסית התחלתי אותו בתהליך הזה של הייעוץ. זה באמת הלקוחות, נקרא לזה הלקוחות הפרימיום, שזה הווילות. שזה הווילות. כן. לפני זה לא הייתי, כאילו, לא פניתי לשם, כי לא היה לי את הידע והכלים והכוח. לא, ידע היה לי, בסדר? אבל לא היה לי את היכולת והמעטפת להכיל לקוחות מהסוג הזה. בדיוק. החלום הוא, באמת, זה לצמוח לכיוון הזה ולעשות את הווילות הכי יפות במדינת ישראל, וזה הסוג לקוחות שאני רוצה להתעסק בהם. זאת אומרת, from day one, אנחנו ממש כיוונו לזה, לעסק שמתעסק בעולמות המיזוג, לכאלה פרימיום. כן, וכאילו בעסק של מיזוג אוויר, זה כאילו, הם עובדים אצלי קבלני משנה, בסדר? עובדים אצלי קבלני משנה. והקבלנים שעובדים אצלי הם 15-20 שנה בתחום. הם עובדים אצל מישהו שהוא גם, אני גם 14 שנה בתחום, אבל העסק שלי הוא קיים 6 שנים. והם עובדים אצלי, אוקיי? כי אני הבנתי משהו, יכול להיות שהם עדיין לא הבינו. למה? כי בסופו של דבר, במיזוג אוויר, זו סקאלה מאוד מאוד רחבה. מהטכנאי מזגנים, ועד מתקין פשוט, ועד, לא שאני מזלזל בטכנאים ומתקינים, כמובן, כן? אני גם הייתי כזה. אבל, ועד לפנות ללקוחות הפרימיום ותעשייה וכולי, יש קרבת דרך שצריך לעבור. בדיוק. אוקיי? ואם אתה לא מוכן ברמה האישית לעבור את זה, ואתה אומר לעצמך, זה מספיק לי 15-30 אלף שקל בחודש ועזוב אותי, אז אתה לא מבין פה משהו שבעצם, לדעתי ככה, כן? אתה לא מבין פה משהו שאני הייתי עושה את ה-30 אלף שקל בחודש, אוקיי? זה נכון, הייתי עושה 30 אלף שקל בחודש, אבל הכאבי ראש והזמן שלא היה לי לעצמי, ולמשפחה שלי, והפנאי וכל הדבר, וההתפתחות שלי וכל הדבר הזה, לא היה, כלומר, אם לא הייתי עושה את השינוי, זה לא היה קורה. בדיוק. זה מה שאנשים לא מבינים. זאת אומרת, היום העסק שלך, כמה שהוא יותר גדול, יש לך יותר חופש. נכון, יש לי יותר חופש. בדיוק. אני נרשמתי עכשיו לקורס, זה קורס שבמיזוג אוויר של תכנון תעשייה. עכשיו הייתי מתכנן רגיל, אבל זה תכנון תעשייה.
לא יודע, אתה לא יכול לחשוב על דבר כזה שאתה עובד סביב העסק שלך וכל הכובעים עליך. בדיוק. אתה לא יכול לחשוב על דבר כזה. זאת אומרת, צמחת ל1,000,000 שקל בחודש, ונהיה לך יותר זמן פנוי. חד משמעית. וגם תכננתי השנה, כבר הייתי פעם אחת בחול, ותכננתי לי עוד 4 פעמים להיות בחול. וזה יקרה, כן? זה קורה, כבר קניתי כרטיסים, כן? אבל זה פשוט מטורף. זאת אומרת, זה בדיוק מה שאנחנו מטיפים לו, וזה בדיוק מתחבר. האמונה שכמה שהעסק יותר גדול, אבל בנוי נכון, בצורה כזאת שנותנת לבעל העסק חופש, יש לו את החופש ללמוד, להתפתח, ליצור, להיות ביותר עם המשפחה. וזה לא רק לנו, כלומר בסוף, בשורה התחתונה, שלא נשכח את הלקוח בקצה, הלקוח בקצה נהנה הרבה יותר משירות טוב. אני אומר לך, היום הלקוחות שלי שעוברים את כל התהליך מההתחלה ועד הסוף, כלומר, ממש משלב המחירה ועד שלב העבודה בשטח והשימור של הלקוח עצמו, הוא עובר תהליך שהוא הרבה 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 יותר כיף לו מאשר מה שלקוח היה עובר לפני, בעסק קטן. חד משמעית. גם אצלנו זה ככה. יש לי כמה אנשים באים ואומרים, אני רוצה ספציפית את ספיר ואיתי, ואם ספיר ואיתי לא עושים את הליווי בעצמם מההתחלה ועד הסוף, אני לא רוצה. ואני אומר להם, אם אני אצטרך לעשות לך את כל הליווי מההתחלה ועד הסוף, אז אתה תקבל פחות שירות, לא יותר שירות, כי הזמן שלי מוגבל. זאת אומרת, זה שיש לנו אנשי ליבה טובים לצידנו, זה זרוע ביצועית שעוזרת לנו להביא יותר ערך ללקוח קצה, ויותר שירות ויותר יכולת להצליח. נכון, כי זה לא תפקידי היום לבנות את העמוד נחיתה בעצמי. יש לי זאת שבונה לנו עמודי נחיתה, בונה 1,000 עמודי נחיתה בשנה, והיא יודעת לבנות עמודי נחיתה בצורה מצוינת. אני לימדתי אותה איך לבנות את זה, מה התהליך ואיך אני רוצה שזה ייראה, וכל מה שאני צריך לעשות זה להסתכל מלמעלה ולהגיד, התהליך הזה, אוקיי, הוא עובר בצורה נכונה. אם משהו לא מדויק, אני מדייק אותו. אני לא צריך להיות זה שנמצא בשטח, זה רק יפגע בלקוח, זה לא יתרום ללקוח. כן. יש לי דוגמה גם של לפני איזה חודש, סגרתי לקוח עסקה גדולה של איזה 300,000 שקל, הוא בונה וילה, אז דיברנו כזה וזה, אז הוא אמר לי, גם הייתי בקשר עם איזה גם מתקין מזגנים מטורף, שעושה וילות ובקיסריה וסביון וזה, והוא תשמע, אין לו זמן לנשום. אמרתי לו, אוקיי, אם זה אתה רוצה לסגור? לא, הנקודה הייתה שהוא שאל אותי, אתה עובד בשטח? אמרתי לו, לא. יש לי צוותים מוכשרים, תותחים, אני מפקח על הכל כמובן, על כל התהליכים ועל הכל עובר דרכי, אבל אני לא נמצא תמיד בשטח. דוגרי אני אומר לך, כאילו, שתדע, הוא אומר לי, מה, קבלן לפני זה שנתן לי הצעה וזה, הוא בשטח כל הזמן, הוא עובד בעצמו, הוא זה. אמרתי לו, תאמין לי, שאני לא מזלזל באף אחד, כן, אבל הבן אדם האחרון שאתה רוצה זה בן אדם שכל הזמן נמצא בשטח. תחשוב שבן אדם כזה יש לו כמוך עוד 30-40 בתים, ושאתה תרצה אותו, מתי שתצטרך אותו שיהיה איזה תקלה או משהו כזה, אתה תצטרך לחכות לו. הוא אמר לי, אתה צודק. הוא חשב על זה רגע, הוא אמר לי, כן, אתה צודק, זה נכון. זה נכון. זה נכון, אני יודע, אני מגיע גם מהתחום שלי, אני יודע מה זה בן אדם שעובד בעצמו. היית שם. בקיץ אתה לא יכול לנשום. כולם רוצים אותך, אתה לא יכול לנשום. אני בקיץ נותן שירות לא יודע מה, לאיזה, גם מוסדות, גם לקוחות פרטיים, גם זה, לכולם כאילו בצורה הכי, שכולם מבסוטים, אין תלונות. כי יש מערכת סביבך של אנשים ודאטה שמאפשרת לנו לעשות את הצמיחה הזו. וזו הייתה המטרה from day one שהגעת. זו הייתה המטרה, ואני באמת מתרגשת, זה מרגש אותי, כי זה מבחינתי, המילים שאתה מוציא פה עכשיו, זה התקווה לכל כך הרבה בעלי עסקים שתקועים שנים, באמת שנים במקום, כי הם לא מבינים שזה אפשרי, הם לא מבינים שהתשובה תמונה בלקבל עזרה ממישהו שכבר עשה את זה לפניך ויכול לתת לך קיצור דרך, הם לא מבינים שזה, בכלל שהם יכולים להגיע למקומות האלה בפרק זמן קצר, זאת אומרת, באמת, אני אומרת לך איתמר, אני סופר מבסוטה עליך, באמת, כי אתה ההגדרה למה זה, כשליווי מוצלח מתקיים, זה כשכל הנתונים מתכנסים ככה. נכון, וחשוב להזכיר, זה לא קסם. זה לא קסם. עבודה היא קשה, ההתמדה, עד השעות הקטנות של הלילה, משמעת עצמית, חובה. אין, זה לא הוקוס פוקוס. אנחנו תמיד מדברים על ליווי עסקי, כשמגיע להצלחה, זה כמו סירה. אם יש סירה ושנינו צריכים לחתור כדי שהסירה תנוע קדימה. אבל אם רק צד אחד חותר, אם רק אני אחתור ואתה לא תחתור, אז הסירה תסתובב במקום סביב עצמה. וזה בדיוק העניין. ופה אני רוצה באמת להגיד לך שפו, אנחנו יודעים את העבודה שלנו, אנחנו עושים את זה מאוד טוב, אבל אתה חתרת בצורה מדויקת ביחד איתנו, וזה מה שמייצר הצלחה. וזה הטנגו, זאת אומרת, אנחנו תמיד אומרים לבן אדם, אנחנו נביא לך את היד,
תדחוף אותנו בחזרה, ביחד אנחנו נייצר כאן משהו גדול. זאת אומרת, זה יעבוד אם תביא את מה שצריך, אנחנו נביא את מה שצריך, יהיו בדרך רגעים שיהיה קשה, זה חלק מזה, אם ממשיכים לחתור, זה מגיעים להצלחה, כאילו, זה בסיסי, יש מתכון. חברים, איתמר, בן 28, אבא, לוחם במילואים, וסגר מחזור של 1,000,000 שקל בחודש, ובתשעה ימים הראשונים של חודש ינואר 25, 500,000 כבר. 500,000 כבר, כן. ואתה בדרך בצד הענק. אז מה זה, הזרוע, יש עוד, השמיים הם גם לא הגבול אצלו. לא, אתה הולך להגיע לפה 3 ו4 מיליון בחודש בקרוב. איתמר, מילה אחרונה ככה למי שמאזין לנו? דיברנו על הפחד, זה משהו שקיים זה משהו שקיים בגדילה, בשורה התחתונה, וזה בסדר, וההתמודדות זה, קודם כל, לזרוק את עצמכם לעניין של תבואו, תעשו את הדבר הזה שנקרא ייעוץ עסקי, זה חשוב, לא בגלל שאתם פה לידי, אני אומר את זה. אני אומר את זה היום לכל מי שאני נפגש איתו וחברים וכולי שלא עשו ועושים היום טעויות ואני רואה את זה בעיניים, כן. ואני מנסה גם לייעץ להם מהמקום שלי, ואני אומר, לכו תעשו ייעוץ עסקי, זה בסוף ארגז כלים שאתה משקיע בו פעם אחת בחיים כמו שצריך, והוא פשוט נותן לך את השקט לכל הזמן. בדיוק. זה פשוט מאוד. ארגז כלים שהוא שווה כל שקל. תמר, שפו. איזה גאים בך מאוד. נמשיך לתת בראש, ולתת לנו גאווה ולעצמך ולמשפחה שלך. זהו, מה השלבים הבאים? כאילו, אני אומר, השלב הבא מבחינתי זה באמת, כאילו, להפוך לחברה, אוקיי? ואני לומד על זה עכשיו, כלומר, זה כל התהליכים של החברה, ומיסים, וההוצאות שיש לחברה וכולי. סתם, אני בהתלבטות כזאת, איך זה עובד? קודם כל אתה צריך להפוך לחברה אתמול, אין שאלה בכלל, בסדר? בגדול, ההגנה של חברה זה שני דברים שחברה יודעת לעשות. אחד זה הגנה משפטית, זאת אומרת שאם יתבעו ויש איזושהי תביעה וקורה איזשהו משהו, אז יש את מה שנקרא מסך ההתאגדות של החברה, שלא יכולים, או הרבה יותר קשה להגיע אליך כבן אדם אינדיבידואלי, ואפשר בעצם לתבוע את החברה. והדבר השני זה מבחינה מיסויית. בחברה, בגדול, עכשיו בגלל המלחמה יש כל מיני חוקים קצת שונים שיצאו, אבל בגדול חברה יכולה לצבור את הרווחים שלה, וכשאתה צובר רווחים, אתה משלם רק את המס חברות. זה לא כמו שאתה מושך את כל הכסף הביתה, ואז אתה משלם הרבה יותר מס. ואז הכסף הזה שאתה צובר, אתה יכול להשקיע אותו בחזרה בעסק, או אפילו בנדל"ן או בכל מיני דברים, ואז אתה בעצם שילמת מס מופחת על הרווחים האלה, וזה מייצר לך מינוף מאוד מאוד חזק. בדיוק. אז שתי הסיבות למה כדאי להיות חברה, ועוד נקודה, שאני, לא, העסק הוא בעצם המשרדים הראשיים שלי, זה ברמת הגולן. העסק רשום שם כביכול, וברמת הגולן יש לנו 12% פטור ממס. אז כאילו ההתלבטות שלי, באמת, כאילו עכשיו אני אשתף אתכם, זה כאילו, אם באמת לצמוח לחברה עדיין, כי בסוף אני משלם כמו חברות. עכשיו עשיתי סיכום 2024, שילמתי את הכל כבר, הכל סיימתי עם זה, כל התשלומים והכל, וכאילו, אתה יודע, היה לי את ה-12%, כאילו בסוף אני מגיע לכמו שאני משלם בחברה. את ה-23, נכון? כן, 23 מס חברות. 23% מס חברות. נכון. אז אני אקשר אותך לבן אדם שידע לתת לך את הייעוץ הכי טוב, צריך להסתכל באמת על הטבות מס שיש לך בגלל האזור שאתה גר בו שהוא ייחודי, אל מול האופציה של מס חברות. ואחד מהדברים הכי מהותיים מעבר למיסוי זה הנושא המשפטי. הנושא המשפטי, זהו, זה סופר קריטי. כי בטח כשאתה עושה כבר סקיילים של צמיחות כאלה, זה כבר, אתה חייב את ההגנה המקסימלית, וזה משהו שחברה יכולה לתת מעבר למה שעוסק מורשה יכול לתת. כן, זה טוב, זה אחד מהסיבות העיקריות. גם מול העובדים, גם מול ספקים, מול קבלנים, מול לקוחות, כאילו אין דרך להגן על עצמך, נקרא לזה מעבר להפוך, כאילו, זה חברה, זה כבר הרבה יותר רציני. כן. קראתי לה אקסקלוסיב מיזוג בעם. יוקרה? כן. מיזוג? פגז. כן, אני מחכה לאביב, תשלח לי כבר את הסקיצות הראשוניות. וואי. אמרנו המרצדס של המיזוג, נו, זה בדיוק זה לא... זה בדיוק זה. כן, יופי. סגור? איתמר אלוף. היה ממש כיף.